אצטרף בהמשך. אז שלום חברים, תודה שהצטרפתם לוובינר בנושא טיפים פרקטיים בדיווחים מיידיים ותקופתיים שלנו ב-ACC, ארגון היועצים המשפטיים הפנימיים ומשרד שינורוויץ. ראשית, בימים הלא פשוטים שכולנו עוברים, אני רוצה באמת לאחל שיקרה נס חנוכה גדול לכולנו ושהחטופים שלנו ישובו במהרה וכל הפצועים יחלימו. ב5 שנים האחרונות הנושא שבעצם נפתחו בגינו הכי הרבה בירורים מנהליים על ידי רשות ניירות ערך הוא הנושא של הדיווחים. זה יכול להיות דיווח חלקי, מטעה, בכלל לא דיווחו. בוובינר הזה אנחנו ננסה לעמוד על סוגיות מרכזיות שאפשר ליפול בהן וננסות לצמצם את החשיפה בנושא הזה. אתם מוזמנים להשאיר שאלות בצ'אט ואמיר ישיב עליהן בסוף הוובינר. המון תודה לאמיר ולצוות הפיתוח העסקי הנפלא של שין הורוביץ, לימור ואלה המקסימות. וזהו, אמיר, אתה יכול להתחיל? מעולה, תודה ענבל, שומעים אותי? כן, שומעים מעולה. אז תודה לכולם על ההצטרפות, וכמובן לענבל והחברים ב-ACC על השיתוף פעולה לארגון הוובינר הזה. היות וכולם, אני בטוח, מאוד מאוד עסוקים, אנחנו יצרנו איזשהו פורמט שמנסה לתפוס כמה שיותר מידה בכמה שפחות זמן, כדי שתוכלו להפיק את המקסימום. ננסה לראות איך זה עובד, ואולי לשכפל את זה בעתיד אם זה יהיה משהו ש... ידבר אליכם. חלק לא קטן ממה שאני הולך לזכור הוא בעצם מבוסס על הליכי אכיפה כאלה ואחרים של הרשות, בין אם זה אכיפה מנהלית, עיצומים כספיים או דרישות לתיקון דיווחים למיניהם, כך שהדברים די אקטואליים ורלוונטיים, ואני אשמח באמת לענות על שאלות בסוף במגבלות הזמן. מבחינת סביבה רגולטורית רק אני אציין שהם זאת אומרת, אנחנו נמצאים במצב שבו אחרי שסיימנו גל הנפקות לפני שנתיים של 100 פלוס תשקיפים בפייפליין אצל הרשות, עם גיוס מילואים של רפרנטים ברשות וזומים אל תוך הלילה, אנחנו נמצאים היום במצב שבו הסביבה היא כזו של אינפלציה גבוהה, ריבית גבוהה, מלחמה, היעדר הנפקות. ואז המשמעות היא, כפי שבאמת משתקף גם במכתב שמחלקת תאגידים הוציאה בתחילת השנה, של פיקוח שוטף גובר מבחינת הרשות, לא מעט בדיקות יזומות של דיווחים מיידיים ותקופתיים, גם התעכבות על תשקיפים, וזו הסביבה שאנחנו פועלים בה. נשתף את המסך. אוקיי, מעולה. אז שאתם רואים את המצגת? בשלב הזה לא, לא. לא רואים. רגע. אוקיי, רואים עכשיו? כן. מעולה. אני אגדיל את המסך. אוקיי, מקווה שרואים. אז נתחיל בעצם עם דיווחים מיידיים. זאת אומרת, השאלה הראשונה שבדרך כלל נשאלת בהקשרים האלה זה באיזה טופס לדווח, משהו שנשמע על פניו די טכני, אבל יש מאחורי זה לא מעט מהות. אני מניח שאתם מכירים את שני החלופות הרגילות, ת"י 53, שבעצם נועד לכסות אירועים שהם חורגים מעסקי התאגיד הרגילים, שיכולה להיות להם השפעה מהותית על התאגיד או על מחיר ניירות הערך של התאגיד. באופן אישי אני לא יודע איך באמת אפשר לצפות משהו, זאת אומרת את היכולת של משהו להשפיע באופן משמעותי על ניירות הערך, אבל בכל מקרה הפסיקה והספרות לא מבצעות הבחנה בין שתי החלופות האלו, אלא מפרשים את התקנה באופן כולל ואחיד, כך שמבחינת התקנות מדובר פה על משהו שיש לו השפעה מהותית, עקרון המהותיות, זאת אומרת משהו שאמור לקחת בחשבון, זאת אומרת המשקיע הסביר אמור לקחת בחשבון במסגרת שיקולי ההשקעה שלו, ואני מניח שכל תאגיד בהתאם לכללים הפנימיים שלו ידע לזהות מה מהותי לא מהותי, ומבחינת ברירת מחדל מה שהיינו עושים, לפחות אנחנו,
ומה שלא נכנס במסגרת 53 היינו אוטומטית הולכים לתח 121, שזה בסדר. יחד עם זאת שמנו לב שבאוגוסט 22 תח 121 הטופס עצמו השתנה, והתווסף לשם המשפט שבא ואומר שהדיווחים במסגרת הטופס הזה הם דיווחים מהותיים שאין עבורם טופס יהודי מתאים, להבדיל מהמצב הקודם שלא הייתה אמירה כזו. ככלל בעצם אני מנסה להיות במצב שבו יש לי כמה שיותר גמישות לבוא ולטעון שאם אני לא מדווח משהו שהוא אני יודע שהוא מהותי בתח 53 אז הוא לא בהכרח מהותי, היה והדבר הזה איכשהו התגלגל לאיזשהו בירור מול הרגולטור, והמשפט הזה האמת יוצר לי איזושהי מורכבות מסוימת. אז בהקשרים האלה, במצבים שבהם יש לי דיווחים שהם לאו דווקא מהותיים, כמו למשל מצגת שאין בה איזשהו מידע חדש, או שאני מזמן משקיעים לאיזושהי מצגת משקיעים, או מעדכן בנוגע למועד שבו אני הולך לפרסם דוחות כספיים, אני לא חושב שזה דווקא אוטומטית מהותי. ולכן במקרים המתאימים, כמו למשל במקרה שבו יש עסקה שבה נרכש נכס והנכס בהנחה שהוא מהותי, אז התקנות מחייבות אותי לכלול גילוי כזה או אחר בהתאם למה שמופיע שם, אז במקרה מסוים אנחנו מציינים באופן מפורש שלא מדובר בנכס מהותי, כדי לא להיכנע לסיטואציה שנצטרך עכשיו להסביר למה לא כללנו את הגילוי הנוסף הזה. ולכן לשקול במקרים המתאימים לציין שלא בהכרח המידע או הדיווח עצמו הוא מהותי. מבחינת הפסיקה אגב, לא משנה באיזה טופס מדווחים, ברגע שדיווחתם דיווח מיידי, יש ציפייה שככל שתהיה התפתחות מהותית, יפורסם דיווח עוקב או משלים, שמספק גילוי בנוגע להתפתחות הזו. ולאחר שהחלטנו שצריך לדווח, אז בעצם יש את השאלה של איך מדווחים, טופס PDF, בלי להיכנס לנושא של האם יש חובת הנגשה לאור ההליכים המשפטיים שהתנהלו בהקשר הזה, באופן אישי אני תמיד מעדיף להשתמש בטופס, זה חוסך לי זמן, זה חוסך לחברה עלויות במצטבר, וגם זה מצמצם לי את כמות האנשים שנחשפים למידע הזה לפני שהוא פומבי, על אף שאני בטוח שהמנגישים למיניהם חתומים על הסכמי סודיות וכולי, אבל מבחינת, אני לא יודע, הפרנויה, אני מעדיף לצמצם את הגורמים שחשופים למידע פנים. ברגע שהחלטנו לדווח, אז אני מניח שאתם מכירים את האפשרות לדווח באופן מתוזמן, משהו שהוא יחסית חדש, לא כל דיווח מיידי, אבל זאת אומרת דיווחים ספציפיים כמו מיידי, תקופתי, מצב התערבויות וכדומה, ויש אפשרות בעצם להוציא את הדיווח הזה לאוויר במועד שהוא 72 שעות ממועד השיגור במסגרת הטופס, כאשר ככל שמעוניינים לבטל את הדיווח או לתזמן אותו למועד אחר, לבצע בו איזשהו שינוי, בעצם הדבר הזה מצריך שתי פעולות שונות, זאת אומרת פעולה ראשונה זה לבטל את הדיווח לגמרי באמצעות טופס יהודי, והפעולה השנייה היא לפרסם אותו מחדש. הדבר הזה יכול להיות נוח במקרה שבו מסיבה כזו או אחרת אנחנו לא צריכים לדווח באותו מועד שבו סיימנו להכין את הדיווח, או למשל יש לנו דוחות כספיים שממילא יש לנו 3 ימים, ולא חייבים לדווח ממש למחרת בבוקר, משיקולי PR למיניהם, או למשל אם יש איזשהו מישהו שהגיבוי שלי למשל לא נמצא כדי לגבות אותי, ואז אני נאלץ להשתמש בדבר הזה. אבל השאלה שמתעוררת היא מה קורה אם באמת גילינו איזושהי טעות בין המועד שבו הגשנו את הדיווח הזה במערכת לבין המועד שבו הדיווח הזה יצא לאוויר. אז כמו שאמרנו, מבצעים את שתי הפעולות הללו, מבטלים ומפרסמים מחדש, אבל המשמעות היא, ואני מניח שכל אחד יבין את המשמעות הנגזרת מזה, היא שבעצם היה ואותו דיווח מסיבה כזו או אחרת התגלגל לבדיקה מצד הרגולטור בהליך כזה או אחר, המשמעות היא שיש בעצם במערכת של הרשות דיווח שהוא לא זהה לדיווח שפורסם בפועל, עם שינויים כאלה ואחרים, שיכול להיות, אני לא יודע, יעשו בו שימוש או לא יעשו בו שימוש, או יעיינו בו, וכתוצאה מהעיון בו יכול להיות השפעת גרסאות תוביל לבדיקה כזו או אחרת, ולכן אני באופן אישי מעדיף לא לדווח במסגרת דיווח מתוזמן, דיווחים שהם מהותיים, גם אגב, פרק הזמן שחולף בין מועד הדיווח בטופס לבין העלייה לאוויר, ככל שחולף יותר זמן, אנשים פתאום יכולים לשנות את דעתם, יכולים עכשיו פתאום לגלות איזשהו אי דיוק כזה או אחר, ולכן
מן הסתם, ככל שאנחנו מדברים על מצב שבו יש פרק זמן ארוך יותר או שהדיווח מהותי יותר, אני מעדיף ככלל לא לעשות שימוש במערכת הזו, אלא להיצמד רק לדברים סופר טכניים, כמו למשל מועד פרסום הדוחות הכספיים או דברים מהסוג הזה. במקרה שדיווחנו והדיווח הזה כבר עלה לאוויר, יש מקרים מה לעשות שמגלים טעויות. אני לא מדבר על טעויות שהן מהותיות, שלמשל טעות מהותית בדוחות כספיים שיש הסדר ספציפי בדין בנוגע לעניין הזה, אלא טעות אחרת. ובהתחשב בסביבה הרגולטורית, נכון להיום סביר להניח שהרשות היא זו שתזהה את הטעות ותפנה, יש עלייה ממש חדה בהקשרים האלה, ותשימו לב שאם תסתכלו על דיווחים שהם מתקנים או משלימים כתוצאה מזה שהרשות פונה, אז הרשות דורשת לכלול התייחסות ספציפית לכך שהתיקון או ההשלמה נובעים מדרישה של הרשות. ברגע שהחברה מזהה שיש טעות כלשהי במסגרת דיווח, יש שני שיקולים שרצוי לשקול, ואני ממש בקצרה אציין אותם. אחד, זה היה ואותו דיווח התגלגל לאיזשהו הליך של עיצום כספי. יש תקנות ספציפיות בהקשר הזה שמאפשרות להפחית את שיעור העיצום הכספי, היה והתקיימו נסיבות מסוימות. אחת מהנסיבות זה היה והחברה היא זו שגילתה את הטעות ויזמה את התיקון באופן עצמאי, מבלי שהרשות פנתה אליה. אפשר בעצם ליהנות במרכאות מהפחתה של שיעור של עד 25% מהעיצום. כשמדובר בעיצומים שהם משמעותיים, של מאות אלפי שקלים, אז הדבר הזה גם יש לו משמעות לא קטנה מבחינה כספית. כאשר סתם לצורך העניין, תבינו שלפני אי אלו שנים התקנה הזו הייתה מנוסחת בצורה כזו שלא משנה מי מגלה את הטעות הזו, גם אם הרשות פונה לחברה אז אפשר ליהנות מההפחתה, נכון להיום אך ורק אם החברה היא זו שיזמה את התיקון ולא הרשות. והדבר השני שאני מניח שאתם מכירים, שברגע שמגישים בקשה לקבלת היתר לפרסום תשקיף מדף או מבקשים להאריך לתוקף של תשקיף המדף, צריך לכלול במסגרת הבקשה הזו פירוט של כל הדיווחים המתקנים והמשלימים, כאשר היה במסגרת העמודה הרלוונטית בטבלה שמצורפת, יש התייחסות למי זה, מי יזם את התיקון הזה, זאת אומרת, האם זה תיקון ביוזמת הרשות או ביוזמת החברה, וככל שמן הסתם יש יותר דיווחים שתוקנו ביוזמת הרשות או בדרישת הרשות, או שמדובר בדיווחים שהם מהותיים יותר, יש לזה השפעה על היכולת של החברה לעשות שימוש בתשקיף המדף, הרשות יכולה להגביל פרק הזמן לשימוש בתשקיף המדף, או בכלל אפילו לחייב את החברה לפנות לרשות בכל פעם שרוצים להוריד מהמדף דוח הצעת מדף, או בכלל לא לאפשר לחברה לעשות בזה שימוש. חובת סודיות אל מול חובת הגילוי על פי דין, אני מניח שאתם מכירים את הנושא הזה, ההתנגשות בין דיני חוזים לדיני ניירות ערך, ובטוח שבמסגרת ההסדרים המסחריים אתם כוללים סעיפי סודיות ו-NDAs מחריגים את החובה לגילוי על פי דין, כך שבעצם לא תהיו בהפרה לא של זה ולא של זה. אבל יש מצבים שבהם לצורך העניין אותו צד שני להתקשרות לא מעוניין אפילו אם מסדירים איתו את העניין הזה, למשל ששמו ייחשף במסגרת דיווח מיידי כזה או אחר מטעמיו הוא. במקרה כזה מה שמוצע זה בעצם לנסות למצוא איזשהו גילוי איכותי חלופי שכן יעביר את המסר למשקיע ולא ייצור איזושהי תקלה מול אותו צד להתקשרות המסחרית, כמו למשל משרד ממשלתי או גוף ביטחוני או איזשהו גוף מוביל בתחום כזה או אחר. יש קושי מסוים אגב בסיטואציות קצה, כשמדובר למשל במונופול, שלא כל כך ניתן למצוא איזשהו גילוי חלופי, ויכול להיות שהשם עצמו של אותו גוף הוא מה שיוצר מהותיות מסוים במסגרת הדיווח, ולכן רצוי להסדיר את הנושאים האלה זמן רב מראש, ולא להגיע למצב שבו מגיעים לדקה ה-90 וצריך להוציא דיווח ויש קושי מול אותו גוף. יש מצבים אגב שבהם אין יכולת לא לחשוף את השם, וזה בעצם במסגרת דוחות שנתיים, היה ומדובר בלקוח שההכנסות ממנו מהוות מעל 20% מההכנסות של התאגיד. לאחרונה היה מקרה שבו תאגיד הוטל עליו עיצום כספי בדיוק על העניין הזה,
וטענות שונות שנטענו אל מול הרשות, כולל שמדובר באיזשהו סוד ביטחוני וכדומה, לא התקבלו והחברה הוטל עליה עיצום כספי. במקרים כאלה אגב, היות ולא מדובר במשהו של מעכשיו לעכשיו, אלא במסגרת הכנה של דוח שנתי, אם יש איזושהי אינדיקציה לכך שאותו גוף מהווה 20% מההכנסות או מעל לכך, רצוי לפנות לרשות, יש אפשרות של מסלול של פטור מגילוי, בין אם זה סוד מסחרי או סוד ביטחוני, יש רפרנטים שונים ברשות שכל אחד אמון על התחומים הללו, ואפשר באמת לפנות אליהם, ובמקרים המתאימים גם לקבל את הפטור. מה קורה כשהבנק מתקשר? מדובר על סיטואציות בעצם שבהן יש איזושהי התקשרות מהותית שדווח עליה, ויש איזושהי מחלוקת עם הצד השני, בין אם הצד השני זה בעצם נובע מהתקשרות חוזית, מסחרית או רגולטור אפילו. לדוגמה, מקרה מהתקופה האחרונה של חברת האפ, שם היה הליך מנהלי, דובר על הסכם הלוואה שהוא אשראי בר דיווח, משמע יש צורך לדווח בדיווח מיידי את ההתקשרות בהסכם הזה, כולל גם שינויים מהותיים, והיה שם צורך להעמיד הון עצמי עד איזשהו דדליין מסוים. הגיע הדדליין והחברה לא העמידה את ההון העצמי. אגב, זאת אומרת, הטענה שם שהיא טענה לכך שלא עומד ההון העצמי, היא שבעצם יש איזושהי יכולת לצמצם את ההון העצמי שנדרש להעמיד כתוצאה מאיזשהו חיסכון בתקציב פרויקט. בכל מקרה, הבנק שלח מכתב, טען שההון העצמי לא עומד כעניין שבעובדה, ושיש לו את הזכות להעמיד לפירעון מיידי את ההלוואה הזו. כמובן שזה משהו שבאופן נורמלי מחייב דיווח מיידי. החברה שם לא פרסמה דיווח בנוגע לעניין הזה, והתחילה איזושהי התכתבות במשך חודש שלם הלוך ושוב, וטענה שלא צריך להעמיד את ההון העצמי וכולי, עד שבעצם ניצתה את הדיונים האלה מול הבנק. הבנק דחה את כל הטענות ודרש להעמיד את אותו הון עצמי, והחברה בסוף דיווחה בנוגע לעניין הזה באיחור של חודש, עם כל ההשתלשלות של ההתנהלות מול הבנק. והיה שם באמת הליך מנהלי, כחלק מהליך נרחב יותר, לאו דווקא על הנקודה הספציפית הזו, אבל כתוצאה מהאיחור של הדיווח הזה, הרשות גם טענה שבוצעה הפרה של אי הגשת דוח מיידי במועד ברשלנות חמורה, והוטלו שם עיצומים כספיים. אני מזכיר שבעצם במקרים כאלה, העיצומים הכספיים שהוטלו על נושא המשרה, אי אפשר לקבל שיפוי ולא ביטוח על הדבר הזה. ולכן במצבים מהסוג הזה, כשיש נניח טענה להפרה של הסכם מהותי, רצוי כבר ב-day one לבצע את הבחינה הפנימית בתוך החברה, האם יש מקום לדווח ודיווח מיידי, וזה לא משנה אם אתם חושבים שהטענות שלכם מוצדקות, או שבסופו של דבר תהדפו את כל הדבר הזה, והדברים יחזרו למהלך עסקים רגיל נקרא לזה, עדיין יש צורך בכובד ראש לבדוק האם יש מקום לדיווח. אגב, לאחרונה, אם תסתכלו על הדיווחים של חנן מור, יש סריה של דיווחים בתקופה האחרונה, זה לא סוד. כתוצאה מדרישות של הרשות על התנהלויות מול בנקים והתכתבויות ודרישות כאלו ואחרות מלפני מספר חודשים. אז הנושא הזה הוא די חם ורלוונטי. ובמקרים המתאימים באמת, זאת אומרת, בהנחה שיש מקום, אז לשקול לעכב את הדיווח כדי לאפשר לכם להתנהל מול אותו גורם בשקט, ובמצב שבעצם אתם חושבים שדיווח יפגע בסיטואציה הזו, וככה אנחנו גם עוברים לנושא הבא של עיכוב דיווחים. מניח שאתם מכירים האפשרות במקרה שיש דיווח שהוא מהותי, לא לפרסם אותו במועד שצריך לפרסם אותו, אלא לעכב את מועד הפרסום, בכפוף לתנאים מסוימים, כמו למשל שהמידע לא נהפך להיות פומבי. יש מצב שבו אנחנו מדברים על מסע ומתן שקודם להסכם מקדים, או איזשהו אירוע שההשלמה של הפעולה של התאגיד, או עסקה שהתאגיד צד לה וכולי, זה יכול למנוע מהתאגיד להשלים את הפעולה הזו או העסקה, או להריע באופן עיקר את התנאים. כאשר הרשות הכירה בכך שיש פעולות ועסקאות מסוימות שיכולות לכלול כל מיני אירועים כאלו ואחרים, אבל היא לא הביעה עמדה עם מסיבות שנחשבות לכאלה שעלולות למנוע את ההשלמה של הפעולה או העסקה. זאת אומרת, בשוק בדרך כלל מה שנעשה בו שימוש לאו דווקא בהקשרים של לפני הסכם מקדים, זה בדרך כלל בין המועד של
המשא ומתן על ההסכם המחייב המלא, ועד החתימה יש בעצם ניצול של האפשרות לעכב את הדיווח, ולגבי מצבים שבהם כבר נחתמה העסקה, בוא נאמר שזה לא היה משהו שהוא די שגרתי, יש פסק דין שניתן לאחרונה שאיכשהו מחזק את היכולת להסתמך על פסיקה בהקשר של לעכב דיווחים גם אחרי שנחתמה העסקה. במקרה של ג'מבו ופוקס בעצם נחתם הסכם זיכיון בין פוקס לבין תאגיד בינלאומי בשם ג'מבו, שעשה שימוש בשם המסחר הזה, ובישראל במקביל היה גוף שהוא לא קשור לגוף הבינלאומי שעשה שימוש בשם ג'מבו והיה די ידוע. מה שקרה שם זה שפוקס, אחרי שהיא חתמה על הסכם הזיכיון הזה, היא עקבה את הדיווח על חתימת הסכם הזיכיון, היה והיא רצתה בעצם לאפשר לה לפעול, לרשום את הסימן למסחר הזה, כדי לפעול די בחופשיות בשוק הישראלי, ולצמצם את היכולת של הגוף המקומי לבוא ולהתנגד לרישום סימן למסחר, כאשר הגשת תובענה ייצוגית ונטענו שנגרם נזק לכאורה למשקיעים בין המועד שבו נחתם הסכם הזיכיון הזה לבין הפרסום בפועל של הדיווח, ושם בדיון בית המשפט בא וקבע קודם כל שבמקרה שצריך להוציא דיווח מיידי באיזשהו מועד מסוים והוא לא מפורסם במועד, אז הנטל הוא על החברה להוכיח שהייתה לה זכות לעכב את הדיווח הזה. באותו מקרה התקיים דיון במסגרת הדירקטוריון גם על העסקה באופן כללי, וגם אושר במסגרת הדירקטוריון לעכב את הדיווח, בהתבסס בין היתר על חוות דעת משפטית שהתקבלה בתחום של קניין רוחני, על כך שהיה והתפרסם הנושא הזה, הדבר יכול להשפיע על היכולת לבוא ולנצל את סימן המסחר ג'מבו בישראל. גם דרך אגב נכללה כתוצאה מכך במסגרת העסקה עצמה איזשהו way out במקרה שלא יהיה אפשר לרשום את סימן המסחר. היועצת המשפטית הפנימית של החברה התייעצה טלפונית עם יועץ משפטי חיצוני בתחום ניירות הערך לגבי היכולת לעכב את הדיווח הזה בנסיבות האלו, והציגה לדירקטוריון את העמדה. הדירקטוריון קיבל את זה והחליט לעכב את הדיווח. היה תיעוד מסודר, הפרוטוקול של אותו דירקטוריון הוצג בפני בית המשפט בהליך המשפטי הזה, ובית המשפט אגב לא ראה פסול בייעוץ הנוסף שהתקבל, ובכך שהתקבל ייעוץ שהוא טלפוני מול אותו יועץ משפטי חיצוני ולא לא בהכרח בכתב, והבקשה נדחתה. מה שמוצע מבחינה פרקטית בהקשרים האלה, היה ויש עסקה או התקשרות כלשהי שמעוניינים לעכב את הדיווח ביחס אליה, רצו לקיים דיון מסודר בדירקטוריון, גם אפשר לעשות את הדבר הזה במסגרת הנהלה, זאת אומרת גם אם התקבלה החלטה ספציפית בדירקטוריון להסמיך את הנהלה לעכב דיווחים, או למשל במסגרת תוכנית אכיפה יש איזושהי הוראה בהקשר הזה, אין בעיה לתעד את זה, וגם לכלול במערכת ההסכמית אחד שרלוונטי הוראות שמאפשרות נניח להיחלץ מהסכם אם נניח אירוע כזה או אחר לא מתממש. אבל ככל שהאירוע יותר מז'ורי, על אף שיש אפשרות לעשות את זה ברמת הנהלה, נראה לי שאם ממילא מביאים את הנושא לדירקטוריון, הייתי מציע שמסגרת הדירקטוריון עצמו תתקבל להחלטה לגבי העיכוב, וכמובן עם הנימוקים הרלוונטיים ולתעד את זה כמו שצריך למקרה הצורך. אובייקטיביות. אנחנו מכירים את זה, זה גם מופיע במכתב שיצא ממחלקת תאגידים תחילת השנה, אבל הנושא הזה חוזר על עצמו, ופשוט אנחנו שמים לב שיש דיווחים אחת לתקופה שהם מאוד מאוד ורודים ולא מאוזנים. דיווח ככלל אמור להיות משהו שהוא לא חומר פרסומי, זאת אומרת הוא אמור להיות מדויק, מאוזן, לא אופטימי יתר על המידה, מספיק ברור כדי שהמשקיע יוכל לנתח את המידע, והדבר הזה נובע מזה שכידוע יש את ההוראה בחוק שאוסרת על הכללה של פרט מטעה בדיווחים, ופרט מטעה הוא גם כולל דבר שהעדרו עלול להטעות משקיע סביר. דוגמאות לצורך ההמחשה, ממש חלקם מהתקופה האחרונה, חברה דיווחה על זה שהיא התחילה למכור מוצר בסניפי רשת קמעונאית וכללה את מספר הסניפים ברשת, או שהיא התחילה למכור מוצר מסוים בדיוטי פרי ופרטה את כמות הנוסעים שצפויים לעבור בנתב"ג במהלך עונת הקיץ. זה כל מה שנפל בדיווח. הרשות פנתה לתאגיד ודרשה
לפרסם דיווח משלים שכולל תקופת ההתקשרות, היכולת לבטל, כמה יחידות נמכרו בפועל, הזכות של אותה רשת להחזיר מוצרים, וזה שאין בעצם התחייבות לרכישות נוספות מעבר לאיזושהי רכישה ראשונית שבוצעה שם. דיווח נוסף, התקשרות של חברה עם איזשהו שותף סיני להקים JV בסין, באיזשהו תחום מסוים, ונכללה שם איזושהי הערכה לגבי זה שהשוק הסיני הוא בעל פוטנציאל צמיחה משמעותי בשנים הקרובות. בעקבות פנייה של הרשות מסתבר שנכון לאותו מועד התחום הזה הוא בכלל לא חוקי בסין, ושהשותף אמור לפנות לרגולטור כדי להכשיר את זה. דוגמה נוספת, ששם בעצם גם נוהל הליך מנהלי, כל ההליך ככלל עוד לא הסתיים, תכף אני ארחיב, היה דיווח על זה שחברה התקשרה ב-MOU, שכפוף למיליון ואחד דברים, לחתום על הסכם מחייב להשקיע באיזשהו תאגיד. אשר התאגיד עצמו שעומדים להשקיע בו, הוא צופה לייצר הכנסות של עשרות ומאות מיליוני דולרים בחמש השנים הבאות. לטענת הרשות, במסגרת הדיווח הזה לא נכללו לו הסיכונים, לא עלויות הייצור והשיווק, ובעצם אין אפשרות להעריך את רווחיות הפרויקט. מעבר לזה, במסגרת ההליך המנהלי שנוהל שם מול המוטב, הרשות טענה שנוצר מצג לא מבוסס ואופטימי באופן מוגזם. באותו מקרה, אגב, המוטב דחק את הטענה של הרשות, בהתחשב בכך שבמסגרת הדיווח הייתה פסקת מידע צופה פני עתיד, תכף ניגע בזה, ולשיטת המוטב, היות ובפסקה הזו היו אזהרות, כך שבעצם מדובר פה על משהו שהוא כפוף לבדיקת נאותות, משפטית וחשבונאית וכולי, אז המשקיע בעצם אמור להגיע למצב שבו הוא מבין שמי שהולך ורץ וקונה ניירות ערך על בסיס הדיווח הזה, הראשוני הזה, הוא עושה את זה בצורה נמהרת ובזיזה. בעקבות ההחלטה הזו אגב, הרשות עתרה לבית המשפט, יש עדיין הליכים שמתנהלים בהקשר הזה, כשהטענה העיקרית שלה היא שהתנאי ההגנה הנדרשים כדי ליהנות מהפטור של מידע צופה פני עתיד לא התקיימו פה. תכף ניגע למה זה מידע צופה פני עתיד, אבל להקפיד בהקשר הזה, תמיד לתת את שני הצדדים של המטבע, אפילו שזה לא ורוד ונחמד, עדיין צריך להיות מאוזן. מידע צופה פני עתיד, אני מניח שאתם מכירים, מצבים שבהם הדיווח כולל איזושהי תחזית, הערכה, אומדן או מידע אחר לגבי איזשהו אירוע עתידי שלא ברור אם יתממש או לא, יש אפשרות בהתאם לחוק, החוק מאפשר לכם כלי שלא תוטל אחריות בשל הכללה של פרט מטעה, אם האירוע הזה לא יתקיים בסופו של דבר. כמובן שאם החברה יודעת שהמידע הזה לא הולך להתממש או שהעובדות והנתונים שעל בסיסם המידע הוכן הם לא נכונים, אז לא ניתן ליהנות מהפטור, אבל אם מקיימים את שלושת האלמנטים הבאים, אפשר ליהנות מההגנה הזו. למה אנחנו מציפים את הנושא הזה מעבר לחשיבות שלו? אנחנו אחת לשבוע כמעט, אני לצורך העניין בזמני הפנוי, נהנה משום מה לעבור על כל מיני דיווחים שלא קשורים לדיווחים שאני מכין, ומה לעשות, זאת אומרת, יש דיווחים שבהם לא מעט, הפסקאות האלה פשוט לא מנוסחות בהתאם לדרישות בחוק. יש פה בעצם שלושה אלמנטים, אחד, לציין באופן מפורש שמדובר במידע פנים, שניים, לפרט את המידע, העובדות והנתונים העיקריים ששימשו בסיס לאותו מידע, ולהדגיש מהם הגורמים העיקריים שעשויים להביא לכך שהמידע הזה לא יתממש. אז לצורך הדוגמה, ממש, זאת אומרת, משהו מהעת האחרונה, שלחנו דיווח מיידי בנוגע לאיזושהי עסקה שנחתמה, ובסוף הדיווח צוין כך, יובהר כי המידע הנ"ל מהווה מידע צופה פני עתיד, מאחר והוא עשוי שלא להתממש או להתממש באופן שונה מהצפוי, וזאת בין היתר כתוצאה מהשלמת העסקה על ידי הצדדים. אז הערה וחצי פה בהקשר הזה, לגבי המידע הנ"ל נראה לי שרצוי נסתכל שוב, לציין באופן מפורש לצד המידע, המידע הנ"ל בעצם בדוגמה הזו יכול להיות כל הדיווח עצמו. רצוי להיות יותר ספציפיים ולהתייחס לאיזה בדיוק מידע מתכוונים, והדבר השני, פשוט לא קיים פה, זה ציון של העובדות והנתונים העיקריים ששימשו בסיס למידע. למה הדבר הזה קריטי? כי היה וחלילה הדיווח המיידי הזה יבוא, הוא יהפוך להיות מושא לאיזושהי בדיקה על ידי הרשות, על ידי הרגולטור. ביום פקודה החברה לא תוכל ליהנות מהפטור הזה ותוטל אחריות בשל פרט מטעה וחבל. שני נושאים נוספים שהם בעצם מכוונים בעיקר לחברות שהנפיקו איגרות חוב, וזה גם מתקשר ברמה מסוימת לנושא של מידע צופה פני עתיד, בסוף אנחנו ניגע לזה. דוח תזמז,
דוח תזרים מזומנים חזוי. אנחנו מתחילים לראות יותר ויותר דיווחים על העלאה של ריבית כתוצאה מהפרה של קובננטים, במקרים שבהם אנחנו הנפקנו אגרות חוב. אנחנו רואים יותר ויותר מצבים שבהם חברות מתקשות לאור באמת הסביבה של אינפלציה, ריבית, הוצאות מימון יותר גבוהות, בעיקר בתחום הנדל"ן, וגם תחילה של משאים ומתנים להסדרי חוב, ולכן הדבר הזה הופך להיות מאוד מאוד רלוונטי. כזכור, מי שהנפיק אג"ח, ככל שמתקיימים סימני אזהרה שמפורטים בתקנות, שזה הערת עסק חי, הפניית תשומת לב על ידי רואי החשבון, אגב לא כל הפניית תשומת לב, צריך לשים לב, תזרים מזומנים שלילי מתמשך לפעילות שוטפת, גירעון בהון חוזר, בין אם הדירקטוריון קובע שיש בזה, זאת אומרת, שאין בזה כדי להצביע על בעיית נזילות או לא, צריך לבחון את הדברים האלה ולראות האם הסימנים מתקיימים. היה והם מתקיימים, החברה בעצם צריכה לצרף לתוך הדוח הרבעוני, דוח תזרים מזומנים חזוי, שמראה מקורות ושימושים שנתיים קדימה, איך הולכים לפרוע את ההתחייבויות, כולל בעצם את אגרות החוב. כאשר אנחנו רואים בתקופה האחרונה עלייה ברמת האכיפה של הרשות בהקשרים האלה, בשני אופנים. אחד, מקרים שבהם החברה הייתה צריכה לכלול את הדוח ולא כללה אותו בכלל, ושניים, הדוח נכלל אבל הוא דוח לא תקין. אז במקרה הראשון, צריך לשים לב שמבצעים את הבדיקות הרלוונטיות בנוגע לקיום או אי קיום סימני האזהרה, בשיתוף עם אנשי הכספים לרוב, ויש באמת עמדה של הרשות שהיא די מפורטת ביחס לחלק מהנסיבות האלו, צריך פשוט לעבור עליה באופן מדויק ולוודא שבוחנים את זה. מעבר לכך, בטופס עצמו אגב, הטופס העדכני שעושים בו שימוש לצורך העלאה של הדוחות תקופתיים, כולל ממש סעיף שלם שנוגע לסימני האזהרה, שצריך פוזיטיבית לציין אם מתקיים או לא מתקיים, והדבר הזה מהווה איזשהו כלי עזר כדי לשים לב, וצריך בעצם לזכור שהבחינה הזו של סימני האזהרה צריכה להתבצע גם ברמת הסולו וגם ברמת המאוחד, ולא רק לאחד מהם, כאשר חברות שבעצם אימצו את היכולת לא לצרף דוחות סולו לדיווחים שלהם, יש אפשרות כזו מהשנה, שנה וחצי האחרונה, כולל חברות אג"ח. במקרה שאין איזושהי תוספת מידע מהותית לדוחות המאוחדים במסגרת דוחות הסולו, הם נמצאים באיזושהי עמדת נחיתות מסוימת, תשימו לב, כי היה באופן תיאורטי סימן האזהרה מתקיים רק בדוח המאוחד ולא בסולו, מאחר ולא מפורסם דוח סולו, אי אפשר להתבסס על העניין הזה, ולכן הסימן מתקיים. לגבי ההכללה של הדוח ואי התקינות שלו, אז שם בעצם יש מצבים שבהם הרשות דרשה תיקונים, היות והדוח למשל לא הוכן על בסיס סולו, רוצים לראות איך החברה לבד פורטת את ההתחייבויות שלה ולא ברמת המאוחד, לא היה גילוי שם ביחס להנחות שעומדות בבסיס הדוח, ולכן צריך לשים לב שגם אם צריך לצרף את הדוח, עושים את זה בהתאם להנחיות והתקנות הרלוונטיות. אגב, מתעוררת שאלה של מה קורה אם באמת צירפנו דוח כזה, כללנו איזושהי הנחה עיקרית והיא לא התממשה בסופו של דבר, כמו למשל אנחנו מניחים שעד מועד מסוים אנחנו נמכור איזשהו נכס והנכס לא נמכר, המשמעות היא שצריך להוציא דיווח מיידי על זה שהנכס לא נמכר, צריך לפרסם מחדש את הדוח תזמז הזה תחת הנחות חדשות, משהו שצריך לשקול, כולל לשקול האם להתייחס באופן ספציפי לכך שהחברה לא מתחייבת לעדכן את הדבר הזה, לא משנה אם יתממש או לא יתממש אותו אירוע. אגב, לא חברה שהיא על סף חדלות פירעון, כמו חברה שאיכשהו נתקלה או נקלעה לסיטואציה הזו באופן חד פעמי, ולכן צריך לשקול את הנסיבות המתאימות. מבחינה פרקטית, רצוי כמוד של עבודה לחברות שהנפיקו אג"ח, ליצור איזשהו צ'קליסט אחת לרבעון, שכולל כל הנושאים הרלוונטיים לאגרות החוב, משמע כמו למשל עמידה באמות מידה פיננסיות שתכף ניגע בזה, דיווחים לנאמן, דיווח שוטף במקרה של פירעון חלקי או מלא של האג"ח, בדיקה של סימני האזהרה, ולהקפיד ככל שכוללים את הדוח תזמז הזה במסגרת הדיווח, לכלול פסקת מידע צופה פני עתיד מעובדקת שמתייחסת באופן ספציפי להנחות, יש גם פסיקה ספציפית על הנושא של פסקות מידע צופה פני עתיד ביחס לדוחות תזמז והחשיבות שלהם, אז זה לגבי זה.
אמות מידה פיננסיות, נושא אחרון שגם קשור לאגרות חוב, לא במישרין לדיווחים, אבל בכל זאת יש פה עלייה מבחינת האכיפה של הרשות בהקשר הזה, ולכן דעתי חשוב לשים לב. מדובר כידוע על מצבים שבהם שטרי הנאמנות כוללים קובננטים כאלו ואחרים. יש מצבים שהקובננטים הם די פשוטים, כמו למשל הון עצמי, אני הולך, פותח דוח כספי, רואה מה ההון העצמי ומתקדם בחיים. יחד עם זאת, מסיבות כאלו ואחרות, יש מצבים שהקובננטים הרבה יותר מורכבים, ולא כל כך ברור איך מחשבים אותה, לפחות מקריאה פשוטה של שטר הנאמנות, ואנחנו רואים בתקופה האחרונה מספר מקרים שכתוצאה מהבדיקה של הרשות, במקרים שבהם יש קובננטים מורכבים, כמו למשל שווי נכסים שעובדים למחזיקי אג"ח, יחס חוב לבטוחה או חוב פיננסי לאבידה, אלה מקרים שמעת האחרונה הרשות התחילה באיזשהו דין ודברים ביחס לעניינים האלה. בסופו של דבר החברה נאלצת לבצע שינויים כאלו ואחרים. משמע, הרשות פונה ומביעה את עמדתה על כך שהפרשנות שהחברה נקטה ביחס לחישוב של אותו קובננט היא לא נכונה, ומתחילה התכתבות הלוך ושוב, החברה מנסה לשכנע, יכול להיות שהיא תזכור את השירותים של איזשהו מומחה בעל שם, ובסופו של דבר או שהרשות תשתכנע, או שהחברה תגיע למסקנה שבאמת יש פה משהו. עכשיו, מה המשמעות היא? המשמעות היא יכולה להיות קריטית, כי בעצם אם הפרשנות מובילה לזה שלא עומדים בקובננט, יכול להיות שבעבר היה צורך לעלות את הריבית, במקרה של אי עמידה בקובננט, או למשל כמה עילה לפירעון מיידי בעבר, או אם ניקח את זה אפילו צעד קדימה, יכול להיות שההתחייבויות שסווגו במסגרת הדוחות הכספיים לא סווגו כשורה, אז צריך לבצע ריסטייטמנט. עכשיו, במקרה כזה גם ההתנהלות היא קשה, כי אתה לא מתנהל מול גוף בודד או בנק, אלא אתה מתנהל מול מחזיקים, ומחזיקים יש להם אינטרסים שונים, חלק מחזיקים רק את הסדרה הזו, חלק מחזיקים עוד סדרות, אתה מזמן אספה. עכשיו גם לקבל את הווייבר ביחס לקובננט שאתה לא עומד בו, שיש ספק לגבי העמידה, או לתקן את הדבר הזה, כי נניח סתם מ-19% ל-20%, הדבר הזה מן הסתם יש לו היבט שהוא כספי, המחזיקים אפילו אם הכל מתנהל כשורה, יעמדו על קבלה של עלייה בריבית, איזושהי הטבה כספית בהקשר הזה, שיכולה להיות מאוד משמעותית, ולכן ההמלצה היא בנושא הזה לנסות עד כמה שניתן to keep it simple, משמע לא להזדקק לקובננטים מורכבים קודם כל, אלא אם כן ממש חייבים, ובמקרה שכן, אז באמת לעשות את זה יחד עם אנשי הכספים, עם רואי החשבון, לבצע ניתוחי רגישות, לכלול דוגמאות שמיישמות את הפרשנות של החברה כדי שלא, פחות לצמצם את הספקות בהקשרים האלה, וגם במסגרת אותו מסע ומתן שמתנהל עם נציג הגופים המוסדיים שמשקיעים באג"ח, זה שחברה מסוימת הסכימה לקבל על עצמה קובננט כזה או אחר, לא אומר בהכרח שהחברה שלנו צריכה לאמץ את זה כמו שהוא, כל חברה יש לה את הנסיבות הספציפיות שלה, ולא מה שמתאים לחברה X, דווקא מתאים לחברה שלנו, אז להתעקש על העניין הזה. זהו, אנחנו סיימנו, פחות את המצגת עצמה. אפילו עמדתי נראה לי בזמנים. בוא נראה אם יש שאלות בצ'אט. אז יש לנו שאלה, במקרה שצד שני טוען להפרה, אז רצו לשקול דיווח מיידי, אבל במקרה שכבר הוגשה תביעה, אז בודקים את מכפלת סכום התביעה בסיכויים שהיא תתקבל לפי חוות דעת משפטית? יש אפשר, תראו, בהקשר של האם צריך לדווח או לא צריך לדווח, רגע, אני אנסה לפתוח את הצ'אט לראות את הנוסח של השאלה. תראו, במקרה שבו צד שני טוען להפרה, ואז האם אנחנו שוקלים דיווח מיידי כן לא, אז אם אנחנו בעצם רוצים לנהל סוגים ודברים מול אותו צד ולא רוצים שהפרסום של הדיווח הזה איכשהו יגרור לכדור שלג ויפגע לי במסע ומתן מול אותו צד, אז אפשר לשקול עיכוב דיווח. אם אותו צד כבר הולך ומגיש תביעה לצורך העניין, אז אני כבר לא יכול לעכב את הדיווח, כי העובדה בנוגע לקיום התביעה הזו הוא משהו פומבי, ואז הכללים שלפי ניתן לעכב דיווחים לא מתקיימים.
במקרה שבו מוגשת התביעה הזו, אז לרוב באמת במסגרת הכללים של מה מהותי לא מהותי, יש מקרים מסוימים שבהם אנחנו באים ומשקללים סיכוי התביעה, זאת אומרת לוקחים את סכום התביעה במסגרת הבחינה הכמותית נקרא לזה של מה שמהותי או לא מהותי, לוקחים את סכום התביעה ובאמת אם ניתן באותו שלב ראשוני שבו התביעה מוגשת לקבל איזושהי הערכה משפטית לגבי הסיכוי שלה, ואם הסיכוי הוא מוביל לזה שהחשיפה הכספית הוא לא עוברת את רף המהותיות ביחס לאותה חברה, אז יכול להיות שבאמת באותו מקרה יש בסיס לא לפרסם דיווח מיידי, מתחשב בזה שהרף מהותיות לא עבר. מבקשים להעיר כי בעניין פוקס הוגש ערעור לבית המשפט העליון והערעור תלוי ועומד, נכון? נכון. ועוד מישהו שואל אם יש מניעה לקבל החלטה על עיכוב דיווח בהנהלת החברה ללא כינוס הדירקטוריון. אז אני לא חושב שיש מניעה בהקשר הזה, כי החוק לא קובע באופן ספציפי מה האורגן שאמור לקבל את החלטה לגבי עיכוב הדיווח. יחד עם זאת, אני חושב שמבחינת ממשל תאגידי תקין, רצוי שמתישהו על ציר הזמן, תתקבל איזושהי החלטת הדירקטוריון, בין אם ספציפית לעניין הזה שמסמיכה את ההנהלה לעכב דיווחים באופן כללי, ובין אם במסגרת נהלי אכיפה, זאת אומרת נוהל דיווחים, כחלק מתוכנית האכיפה, ששם תהיה הוראה שבאה ואומרת שמי הגוף שמוסמך לעכב את הדיווחים האלה, ושיש שם התייחסות ספציפית להנהלה. בכל מקרה אגב, גם אם זה ברמת הנהלה, חשוב מאוד לתעד את הדבר הזה בצורה מסודרת. 100%. אז המון המון תודה, קצר וקולע. תודה רבה לכולם וחנוכה שמח. תודה רבה אמיר. שמח, ביי ביי. ביי ביי.